ושלום לכולם, גם לאלה שפה וגם לצופים ולצופות שבבית. אנחנו ממשיכים בסדרתנו מסילת ישרים למאה ה-21, והפעם הגענו לפרק ז' בביאור חלקי הזריזות. כמו תמיד אני אעשה פה רק יישור קו. מסילת הישרים זה הספר שבו הרמח"ל מלמד אותנו איך, אולי כדאי לשים את הספרים שם בהתחלה שכל מי שירצה יוכל לקחת. הרמח"ל מלמד אותנו בספר מסילת הישרים את הדרך, את המסילה שבה אדם לאט לאט מיישר את הכוחות שלו. וכפי שציינו מספר פעמים, הספר הזה הוא תמיד, מאז שהוא נכתב לפני כ-300 שנה, הוא הפך להיות ספר המוסר הבסיסי, אבל היו תקופות שאולי ככה קצת הוא נשכח. יש משהו בתקופה שלנו שאנחנו באמת פועלים לא רק ברמה הפילוסופית השכלית, אלא מתוך תחושות קיומיות ורגשיות, שהספר הזה הוא עוד יותר נוגע בנקודות המהותיות, כי הספר הזה, כמו שאומר רמח"ל, הוא לא מחדש פה חידושים אינטלקטואליים גדולים, אלא עיקר עניינו זה לזהות את המיקום הנפשי שכל אחד מאיתנו נמצא, ולהוביל אותנו אל הדרך הישרה. אז ראינו דבר ראשון את המידה הראשונה, שזה מידת הזהירות, שאפשר לתרגם אותה להיום למה שאנחנו מכנים דריכות. כלומר, ההכרה וההפנמה שבניגוד למה שהיום הרבה אנשים אומרים, ככה אני זורם עם זה וכולי, אומר רמח"ל, זהירות, אדם צריך כל פעם לחשב את דרכיו, גם אמר איך עושים את זה, על ידי חשבון נפש, מוטיבציות שונות, איך מגיעים לזה, שאדם צריך כל דבר, לא כל מה שעולה לי על הלב ואומר שזה טוב. ואדם זקוק להיות בסור מרע. כן? להבין שיש גם דברים שהוא צריך להתרחק מהם, וכל המילים האלה על טבעיות, וזה מה שיש, ואל תעצור אותי, זה משפטים שהם מאוד שטחים, וצריך לביט עליהם בפרספקטיבה. יש דברים שהטבעיות היא לא טובה, וצריך לעצור אותם, ואתה צריך להיזהר מהם, כמו שגם בטבע צריך להיזהר מדברים, ככה גם צריך להיזהר מכל מיני תחושות ספונטניות שבנפש. אז זה כאמור חלק ראשון. השלב השני שאותו התחלנו בשבוע שעבר זה מידת הזריזות. אם הזהירות זה אסור מרע, כלומר ממה להתרחק, הזריזות זה העשה טוב. הזריזות זה מה שאנחנו, כן, עם דריכות, יש דריכות שהיא יותר ממה להיזהר, יש, קראתי למידת הזריזות, מידת הנמרצות. כלומר, איך בצורה אקטיבית, כן, הזהירות זה פסיביות, מה לא לעשות, מה להתרחק. הזריזות זה הפוך, מה כן. כן? אדם מפתח אישיות אנרגטית נמרצת, בסדר? והולכת ומנהלת את חייו. דיברנו על זה פעם שעברה, שזה משהו שאמור להקיף את חיי האדם מהשנייה שהוא קם בבוקר, בסדר? לפתוח בדינמיקה כזו של התעוררות נמרצת, פעולות נמרצות, היום נרחיב את זה יותר, איך עושים את זה, וככה גם אדם הולך לישון, בסדר? מתוך מיקוד, מתוך, גיטו, אקטיביות תמידית. אקטיביות תמידית. אדם כל הזמן נמצא בתהליכיות של עבודה על האישיות שלו. זו כאמור מידת הזריזות. עכשיו, פרק זין, כמו שהרמח"ל עושה בכל מידה, הוא מפרק. זאת אומרת, אם קודם באופן עקרוני למדנו מה זה זריזות, עכשיו בביאור חלקי הזריזות. זאת אומרת, בוא נראה לך הרמח"ל ממה מורכבת מידת הזריזות. כלומר, בניחות, בוא אני אגיד לך מבחינה מעשית איך ליישם את העיקרון הזה. תמיד אם זה מה שנפלא בספר הזה. הוא קודם כל מסביר, הרמח"ל זה שילוב של, מסילת הישרים זה שילוב של אמונה ומוסר. אם אתם זוכרים, בשבוע הראשון הראשון חילקנו שאמונה זה ההבנה העקרונית של הדברים, ומוסר זה היישום המעשי. אז הרמח"ל, אתם מבינים, הוא עושה פה שילוב. הוא כל דבר, דבר שהוא מסביר ברמה האמונית, מה זה זריזות, זה הנמרצות, הצד התובנתי שקיים מאחורי זה. ועכשיו, אוקיי, אבל איך אני מיישם את זה בנפש? כותב הרמח"ל כך, פרק ז'. חלקי הזריזות שניים. אחד קודם התחלת המעשה, ואחד אחרי כן. יש לנו לפני שאתה מתחיל לעשות משהו, ואחרי שאתה מתחיל, גם שם יש את מימד הזריזות. מה? קודם התחלת המעשה הוא שלא יחמיץ האדם את המצווה, אלא בהגיע זמנה או בהזדמנה לפניו, או בעלותה לפניו במחשבתו, ימהר יחיש מעשהו לאחוז בה ולעשות אותה, ולא יניח זמן לזמן שיתרבה בינתיים. כי אין סכנה כסכנתו, כי אשר הנה כל רגע שמתחדש, יוכל להתחדש איזה עיכוב למעשה הטוב. אומר הרמח"ל, כן, משהו שגם חז"ל מתנסחים, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. העמדה הנפשית
של אדם שהוא לא זריז, העמדה הנפשית של אדם, אמרנו שהוא פסיבי והוא עייף, שלא בוערת בו, כן, המיקודיות והרצון לעשות טוב, ובעומק העניין אתכם זה נובע ממה שאנחנו מכנים חוסר אמונה, אין אלוהים בעולם, הכל הפקר, הכל לא ברור, הכל מתגלגל, ואז מילא אדם מתחיל לפתח לעצמו כל מיני משפטים של זה הגורל שלי, ככה נולדתי, בסדר, כל מיני דברים שמסירים ממנו אחריות. העמדה הנפשית הזריזה בדיוק הפוך, יש אלוהים. יש אלוהים, זה אומר, יש לעולם הזה מטרה, ולי יש את הייעוד שלי בעולם הזה. כן, אני חלק מעולמו של הקדוש ברוך הוא, יש לי את הייעוד והמטרה שלי, ולכן אני מזדרז לעשות מצוות. מצוות לא רק במשמעות של, כן, הנחת תפילין, אלא לעשות דברים טובים. אדם נמצא כל הזמן בעמדה של הכנה. קודם התחלת המעשה, לא יחמיץ האדם את המצווה. דחיינות. אתם מבינים, העמדה הנפשית הזו של נעשה את זה מחר, זה, זה, זה בדיוק הנקודה. אדם אמור בשנייה הזו של ה... ולכולנו יש את השנייה הזו. אמרנו, זה בשנייה שקמים בבוקר, זה בשנייה שעומדים מול דף גמרא, זה בשנייה שעומדים מול תרגיל מתמטיקה, זה בשנייה ש... לא יודע, צריך לעשות קניות. לכולנו יש את העמדה הזו של ה... להתחיל את ה... יש לנו את היצר הרע הזה של נעזוב, נעשה את זה מחר, נחכה עם זה קצת, מישהו אחר יעשה וכו'. אדם חייב להתגבר על הנקודה הזו. ברגע שאדם מתחיל את הדינמיקה הזו, אז נראה, יש כבר איזה פה, שנקרא, תהליך מתגלגל. אבל הקושי הזה הוא בהתחלה. ולכן, ועל המיטת זה הדבר העירונו זיכרונה לברכה בעניין המלאכת שלמה. שאמר דוד לבניהו, והורדתם אותו אל גיחון, ויען בניהו, אמן, כן יאמר השם. כן, דוד אמר, שתיקחו את הבן שלי שלמה לגיחון, ושם תמליכו אותו. כן, ובניהו אמר, כן, כן יאמר השם. דרשו חזל, מה הדו-שיח הזה? רבי פנחס, בשם רבי יוסי דה ציפורי, והלא כבר נאמר, הנה בן נולד לך, והוא יהיה איש מנוחה. אלו ה... כביכול בניה אמר לדוד, מה הבעיה? הרי כבר הובטח בנבואה ששלמה יהיה מלך, הוא יהיה איש מנוחה, הוא יגיע אל המנוחה והשלווה. אמר לו דוד, הרבה קטגורים יעמדו מכאן ועד הגיחון. כאילו, יש פה דרך קצרה, בסך הכל צריך פה רק שנקרא, לא. יש הרבה קטגורים, זאת אומרת, יש הרבה התנגדות, יש תמיד כל מיני דברים בדרך ש... מונים מהאדם לעשות את מה שהוא צריך, ולכן המלוכה, שזה ביטוי למצב השלם של עם ישראל, צריך לבוא בצורה זריזה ומהירה. אני קראתי פעם, אני לא אסור בדיוק איפה, תיאורים של השמה של הרב קוק. אני זוכר, לא עכשיו מצליח להיזכר איפה זה, אבל קראתי איזה מקום שהוא מתאר שם איך הרב קוק היה לומד, אז זה היה הדגש, זה מה שאני זוכר. הוא אמר כל הזמן שהרב קוק, כשהיה לומד, הוא היה לומד, היה צריך איזה ספר, כן, אז לא היה לו תוכנת חיפוש במחשב וזה, היה צריך ספרייה, הוא אומר, הרב קוק בעצמו היה לוקח את הסולם, את ה... כן, את ה... זה, עולה, לוקח את הספר, מתיישב, שב, כותב, וזה, ככה צריך לעבוד, מבינים, ככה, זה כל אדם נמצא, לא עם ה... המי מנוחות הזה, שוב, בוודאי שאסור שזה יהיה מתוך עצבנות, זה לבעיה אחרת, אבל כמו שאמרתי, היום אין לנו בעיה כזו. אין כמעט אנשים שמרוב זריזות נהיים עצבנים. יש כאלה, אבל הם מקרים חריגים. רוב המקרים זה הפוך. אנשים ש... הכל כזה, כמו שאמרנו, כל פעם אומרים לי, וואה, אבל זה מלחיץ, יש לי חשש שאני מזה אפתח בעיות של פרפקציוניזם וכל... עכשיו, לא אומר, יש דברים כאלה, אבל אני לא פגשתי הרבה אנשים בחיי שסובלים מהבעיה הזו, שהם כל כך רוצים לעשות דברים שהם כבר, מה שנקרא, פרפקציוניסטים ועושים אובר-ריאקטינג, מה שנקרא, תגובת יתר. יש, אבל רוב הפעמים שאני מכיר זה בחורים ובחורות שהם... סטלנים, אבל ברמות, אלו, כל החיים בנחת, שום דבר לא רואה, זה גם, אתם מבינים, לא רק בתפקוד יומיומי, זה גם בהחלטות גדולות. סיימת צבא, מה אתה עושה שנה הבאה? לא יודע. תן לי כמה שנים לחפש את עצמי. נזכר. עכשיו, יש פעמים לחפש את עצמך, אתה אומר, טוב, אני בא למכון מאיר, לשבת, ללמוד תורה, לבנות האישיות שלי. הלכתי לטיול בדרום אמריקה, מתי אתה חוזר? לא יודע. אני נותן לדברים לזרום. זה, אני אומר שוב, לבחור שאומר שהוא הולך שם לטיול לחול, אתה באמת יכול, הייתי משאיר אותך פה, אבל אתה מתעקש ללכת לטיול בחול, סבבה. אבל רק דבר מבקש ממך. אני רוצה שתקווה כבר עכשיו,
מתי אתה חוזר ומה אתה עושה. בסדר, הבנו. אתה עכשיו הולך שנה, בוא נקבע שעוד שנה אתה כבר נרשם לסמסטר הראשון באוניברסיטה. בסדר? שנקודת, מבינים, נקודת יד ברורה, זה חלק מהבנייה האישיותית. And I'm done, זה לא טוב. זה מרגיל את האדם לדחיינות, וגם אם הוא בסוף יעשה את מה שהוא עושה, אבל הוא איבד את העמדה הנפשית הזו של הזריזות. לכן אומר דוד, עכשיו תיקחו את שלמה ותמליכו אותו בגיחון. עכשיו. ועל כן הזהירו זיכרונה לברכה ושמרתם את המצוות, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה, ואמרו לעולם יקדים אדם לדבר מצווה, שלפי שהקדימה הבחירה לצעירה, כן, אפילו ביתו של לוט, שהקדימה את עצמה להיות עם לוט, כן, זה אפילו עבירה, אומרים חזל שהזה היא זכתה, קיבלה זה שכר בשמיים. כאילו יש מצב שאפילו שעושים עבירה לשמה, בסדר? זה שאדם מקדים זה מראה על משהו. זה עניין של אופי, לכן. אני זוכר פעם הייתי באיזה משרד, אז ישבתי, חיכיתי שם המתנה, כבר לא זוכר למי בדיוק, אבל ישב שם המזכיר, נדמה לי, של אותו אדם שצריך לדבר איתו, וראיתי דבר מעניין, הגיע אליו חבילת דואר. הנה הוא הגיע חבילת דואר של איזה 20 מכתבים, והסתכלתי, לא היה לי מה לעשות, אז ככה, ישבתי, הסתכלתי עליו, זה היה גם מרשים מאוד, אתה רואה בן אדם, הגיע דואר, דואר, אתה אומר, ישר, מוציא מכתב, פותח, אתם יודעים שאת הסכין הזה שהוא פותחים מכתבים, היום כבר הכל דיגיטלי, אז פותח את המכתב, מוציא, צ'יק צ'יק, סביר, זורק, הלאה. פותח, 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 שם בצד. זה העמדה, צריכה להיות. אילו בן אדם, יאללה, לעשות את זה. ואמרו זריזים מקדימים למצוות, וכן אמרו לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה, ואפילו בשבת. במדרש אמרו, הוא ינהגנו עלמות בזריזות, כי אלן עולמטה כמן דאמר, בתוך עלמות תופפות, כאילו, טיפוף זה נקרא הליכה מהירה, כאילו, אדם צריך גם ללכת באופן תכליתי, מהיר, כן, לא הליכה יותר מדי זריזה, אבל לא בהליכה של, שימו לב שלפעמים היום, לפעמים בני נוער, הרבה פעמים, תראה את צורת ההליכה שלהם, שבאים כזו, צורת הליכה כזו. צורת הליכה צריכה להיות כזו. לא, אני לא רוצה חליל לעשות סטיגמות, אבל לא אספרתי לכם, זה אחד השיעורים. היה הרבה שנים, היה תקופה שהייתי מרצה בצהל. הייתי מרצה בימי ראשון. אספרתי לכם את זה באחד הזה? כשאני הייתי מרצה בצהל בימי ראשון, היה כזה שנקרא תרבות יום א'. בסדר. זו הייתה תקופה שזה הייתי מרצה בעיר דוד, זה בירושלים, חיילים היו באים לסיור בעיר דוד, ולפני זה היו שומעים הרצאות. עכשיו אני הייתי ועוד איזו קבוצה של 5-6 מרצים, שכל הטירונים של צהל עברו דרכנו, זאת אומרת, כל מחזור גיוס, כל 4 חודשים, היו מגיעים 10,000 טירונים לשמוע שיעורים, הרצאות בעיר דוד, זה היה כל יום ראשון, היינו עוברים קבוצות של אלפי חיילים, אחד אחרי השנייה. עכשיו, עם השנים, אתם יודעים, כבר השתעממנו, כי זה כל פעם אותו נועל וזה, אז ישבנו ככה מרצים, ועד שהחיילים יורדים מהאוטובוסים, מסתדרים, הם כולם טירונים, אתם יודעים, כאילו חבר'ה שהיו שבועיים, 3 בצבא, הם בשבת הראשונה, חזרו מהבית, אז בדרך העבירו אותם. אז עשינו משחק, המשחק שלנו היה, זהה את היחידה, לפי מה שנקרא, במבט מרחוק על החיילים. ראינו קבוצת חיילים, כולם אותו דבר, הם עוד אין להם קומטות מיוחדות, הם כולם טירונים, כולם עם קומטות בקו, מה שנקרא, וזה, ומרחוק, זהה איזה יחידה זו. עכשיו, אני חלילה לא אגיד את השמות, אבל זה היה בולט לעין. עכשיו, כלום, חיילים כולה, 3 שבועות בצבא, שוב, אותו שטנץ, אותה מדהים, אתה רואה קבוצה של חיילים שעומדת ככה. עומדים מול המפקדים כזה. לא אגיד לכם איזה חיל, אבל היו קבוצות של חיילים שעמדו ככה. כאילו מפוחדים, זה. היו קבוצות של חיילים, יחידות מסוימות, פשוט ראית, בחורים, כולה 3 שבועות בצבא, עומדים כמו חיילים. בחור לפני שבועיים היה עדיין בבית. אבל אין, אתה רואה את העמדה הזו שלה, אני עומד, לא מפוחד, לא מסתלבט, באתי לעשות את העבודה. זה הרעיון. עושים כמו צריך. ולכן, כי הזריזות היא מידת שלמות גדולה, אשר טיבו של האדם
מונע ממנו אתה, ומי שמתגבר ותופס בכל מה שאוכל, הנה לעתיד לבוא יזכה לבאמת, אשר הבורא יתברך יתנה לו שכרו חלף מה שישתן לך בזמן עבודתו. וזה אומר חזל, שאדם צריך להיות כמו מלאך. המלאכים הם, כן, הם עפים, עפים במרוצתם, זה כל הרעיון. כן, אדם ועס כנמר, כלקצבי, יש הרעיון הזה שדומה דודי לצבי או לאופר האיילים. למה דווקא לצבי? צבי זה בעל חיים שהוא מדלג על הערים ומקפץ על הגבוהות. שוב, משהו שמבטא כזה זריזות וזרימה טובה. כן? קוראים לזה וירטואוזיות. מה זה וירטואוזיות? שמישהו מנגן, צריך לכם מישהו פה מנגן על פסנתר או משהו? אוקיי, אז תראו פעם, שאנשים מתחילים לנגן בהתחלה, הם מנגנים בצורה גמלונית כזו, כאילו, דו, רי, מי, נכון? זה כזה. וככל שאדם יתאמן יותר, הוא מתחיל כזה, כן, זה מה שנקרא כלילות כזו, כאילו, קוראים לזה וירטואוזיות, כאילו, זרימה. זה העמדה הנפשית שאדם צריך להגיע אליה. כאילו, עוד פעם, בדברים שאתה צריך להתרחק מהם, תתרחק, אבל בדברים שאתה מבין שצריך לעשות, כזה משתלב, משתלב בעניינים. גם אדם מגיע למקום חדש, אותו דבר. והנה, אפשר כזה להירתע וכל דבר, אולי, קפוץ למים. קפוץ למים ותתחיל להתנהל, ואתה תראה שהדברים לאט לאט הולכים ונהיים יותר ויותר טובים. צריך בשביל זה אומץ. צריך בשביל זה אמונה. מבינים? יהיה טוב, אל תדאג. יהיה בסדר. מקום חדש, הקדוש ברוך הוא ישמור עליך גם פה. כנס לחברה, כנס לעבודה, כנס למסגרת. אתה עושה פה משהו טוב, אתה מבין בשכל ותורה שזה משהו חיובי ונכון. חתונה, אותו דבר. הגענו, ברוך השם, מתאים, יש פה דברים, נראים וזה. בעזרת השם. יהיה בסדר. אז זה כאמור לפני תחילת ה... עכשיו, החלק השני, אומר המחל, זה זריזות אחרי התחלת המעשה. שוב, יש קודם כל את העמדה הזו של יאללה עושים. אחרי התחלת המעשה, שכיוון שאחז במצווה, ימהר להשלים אותה, ולא לעכל מעליו כמי שמתאווה להשליך מעליו מסעו. אלא מהירתו, פן לא יזכה לגמור אותה. כזה הכותרת שנתתי לשיעור. מה שעושים, לעשות טוב. עד הסוף. יש את השלב הנפשי שלפני שעושים, כל הרתיעה והפחדים והדחיינות והעצלות. ויש גם אחרי שאתה אמרת, יאללה, עושים את זה, לעשות את זה כמו שצריך. כמו שצריך. לא כמי שעושה את זה רק כדי להשליך מעליו מסעו, לצאת ידי חובה. אז הגענו למסקנה שעכשיו צריך לסדר פה את החדר. סדר טוב, בלי להחליק פינות, לטטא גם, בבקשה. מעבר לפינה. בסדר? לא. לא. עכשיו הגענו למסקנה שצריך ללמוד. לומדים. עכשיו צריך לאכול. אוכלים. הולכים לישון. ישנים. זמן תורה לחוד וזמן תפילה לחוד. ככה אומרים חזר. כל דבר עד הסוף. זה, זה, זה שוב, זה עמדה נפשית שהיא ממוקדת. וכמו זה לא רק בדברי תורה ובמצוות. זה בכל תחום בחיים. כל תחום בחיים, לשאוף לכמה שיותר לעשות את זה בצורה שלמה ומדויקת. זה האידיאל האמוני של עם ישראל. ועל זה הרבו להזיר זיכרונה לברכה ואמרו, כל המתחיל במצווה ואינו גומר אותה, קובר אשתו ובניו. כן, מה הכוונה של המשפט המפחיד הזה? לאו דווקא משמעות הפיזית, אלא יש כאן ביטוי רוחני. אשתו זה הבית, בניו זה ה... מה שיוצא מהבית הזה. אדם שמתחיל ולא גומר, כן? הוא לא מוליד ילדים, אתם מבינים? הוא לא ממשיך הלאה, הוא לא יוצא ממנו מה שצריך, מה שצריך לצאת. יש אמרנו את המאמץ שלפני, ויש את מאמץ ההתמדה. ומה זה מאמץ ההתמדה? זה הנקודה שאמרנו קודם. לפני שמתחילים בזריזות, אמרנו צריך פה את האומץ, לקפוץ למים, לעשות את הדברים, לא לחכות, לא להמתין יותר מדי, פשוט לעשות. אבל ברגע שמתחילים, יש מושג. מושג שמופיע בספר החינוך, וכולכם מכירים אותו, הרמח"ל לא מתשתמש בו, כי הוא לא הכיר כנראה את הספר החינוך, או שהוא הכיר, אבל השתמש במילים שלו. מושג שנקרא, אחרי המעשים,
נמשכים הלבבות. זה כלל פסיכולוגי רוחני אדיר. כל דבר שאתה עובד על עצמך, בסדר? בכל תחום. אתה רוצה לעבוד על מידת העצלות, רוצה לעבוד על מידת הכעס, רוצה לעבוד על מידת הפחד, רוצה לעבוד על... תקשיב, יהיה צעד שלפני, שזה התודעה וההחלטה וכו'. אבל יש גם צעד שברגע שאתה עושה דברים, זה מכניס אותך למנגנון. תבין? אחרי המעשים נמשכים הלבבות. חייב שיהיה קודם לב. זה דבר מאוד חשוב. אחרי המעשים נמשכים הלבבות. זאת אומרת, אם בן אדם לא מחובר פה לדבר, הוא לא רוצה אותו, ורק הוא מתחיל באופן חיצוני, אז זה סוג של אילוף. זה בדרך כלל לא עובד. יש שיטה פסיכולוגית כזו, שקוראים לו השיטה הביביוריסטית, מלשון behave. behave זה התנהגות, השיטה ההתנהגותית. זאת אומרת, אומרים לבן אדם, אתה לא יודע, אתה... לא יודע, אתה עצלן? טוב, אז פשוט תכריח את עצמך בבוקר, כאילו שמישהו יעיר אותך בבוקר, ויטלטל אותך, ולא יודע, ישים אותך על אופני כושר, וככה... זה לא אלה. קודם כל, אדם צריך לרצות לקום בבוקר ולעשות כושר. ועכשיו, אבל, אומרים לך, אם אתה רצית באופן בסיסי, שאתה תתחיל לעשות את המעשה, זה ילך ויתגבר. אתן לכם דוגמה. למשל, יש למשל דיון, איך גורמים לילדים קטנים, תינוקות, כאילו תינוקות, לגמול אותם, שיפסיקו להרטיב בלילה. תינוק קטן מרטיב בלילה, והרבה הורים מתלבטים בבעיה הזו. כן, הילד כבר ישן בלי טיטול, אבל הוא כל פעם מתעורר עטוב. מה עושים? אז יש שיטה שאומרת, השיטה בביוריסט אומרת, מה נעשה? נעיר את הילד כל 5 דקות, או כל שעה, כן? הוא כזה אפוף, נציד אותו לשירותים, בסדר? ואז נחזיר אותו. זה לא. למה? הנה, הילד פה הוא לא היה בכלל פעיל. הוא כזה... הלך יפוף. צריך לעבוד בצורה אחרת. אנחנו, לפני השינה, נגיד לילד, קשיב טוב, אם אתה תקום יבש, אתה תקבל פרס גדול. בסדר? הילד רוצה לקום יבש, אתם מבינים? הוא רוצה. אממה, שהוא שוקע בשינה, הוא נכנס לעולם מרופל שהרצונות הם כאלה לא ברורים. ועכשיו אתה מאיר אותו באמצע הלילה, א', אתה לא מאיר אותו כל שעה, אלא מאיר אותו איזה, לא יודע, פעמיים בלילה, משהו במינון יותר, אבל שהוא קם, הוא קם נכון שהוא קם חצי יפוף, אבל יש גם איזה, אתם מבינים, איזה רצון מעורפל שהוא רוצה את הפרס, אז הוא, אתה זוכר, אמרו לי שהבטחנו לך שתקבל בבוקר ממתק גדול, זוכר? אז בוא נלך לשירותים. אז יש פה שילוב, יש פה לב, יש פה רצון בסיסי מצד הילד, ויש מנגנון מעשי שהולך פה לדוגמה נוספת. למשל, יש מישהו או מישהי שהם, נגיד, מפחדים מנהיגה. בסדר? מפחדים מנהיגה. מפחדים לנהוג, יש פחד כזה. או, מה עושים פה? אותו דבר. לבוא עכשיו ולחשב, עכשיו באוטו תנהג. לא מעניין אותי, תתחיל לנהוג. זה לפעמים עובד, אבל הרבה פעמים זה גם לא. בדיוק, יכול להיות. הרעיון זה, קודם כל, ליצור רצון בסיסי והבנה בסיסית. תקשיב, תקשיב. 90%, 95% מהאוכלוסייה נוהגים. נכון? מה זה אומר? זה אומר שכישורי נהיגה זה משהו שהוא בסיסי, שכל בן אדם ממוצע מסוגל לנהוג. עכשיו, אתה רואה, אתה מכיר את עצמך, את מכירה את עצמך, ואת יודעת שבמהלך החיים שלכם, בתחומים אחרים, את לא פחות מה-95%, אתה לא פחות מהרוב האנשים, נכון? אתה למדת באופן בסיסי בבית ספר, אתה מתנהל באופן נורמלי. אז זה אומר שגם כישורי נהיגה זה משהו שאתה תוכל לעמוד בו. בסדר? אוקיי, ואני אומר, אוקיי, הבנתי, אבל זה. עכשיו, שים לב, אחרי שהבנת ופיתחנו לך איזה רצון בסיסי והסכמה בסיסית שאתה יכול את זה, עכשיו בוא תתחיל לנהוג. ותתחיל לנהוג, ואחרי המעשים נמשכים הלבבות. תראה שזה מניע אותך לפעולה. ועם זה תמיד השילוב שאומר פה הרמח"ל. צריך לפני ה... זה השני חלקים שאומר פה הפרק. לפני ש... מתחילים, צריך פה ליצור את המוטיבציה הבסיסית. ועכשיו, כשאתה מתחיל לעשות את הדבר, תעשה. ואתה תראה שזה משתנה. תנסו את זה בכל תחום בחיים. אתה קם בבוקר עם מצב רוח רע. שוב, תראו, זה כלל פשוט.
אתה קיים מצב רוח רע, ואתה ממשיך להתגלגל עם מצב רוח רע, כלומר, סתם, לא יודע, קמת הבוקר עם איזו תחושה, ואתה זורם עם התחושה הזו, של... ואתה עייף כזה, ואתה מדבר עם אנשים בעצבנות וזה, תראה שהתחושה הולכת ומתגברת. לעומת זאת, קמת עם מצב רוח רע, ואתה תופס את עצמך ואומר, אני רוצה להיות עם מצב רוח טוב. בסדר? אני... זה. ועכשיו אתה מכריח את עצמך לחייך. אתה מכריח את עצמך לדבר עכשיו עם החבר שלך. למרות שהנטייה הטבעית עכשיו זה להשתבלל כזה. אתה מכריח את עצמך להיות פעיל, לא יודע, לעשות ארוחת בוקר, זה וזה. תראה שזה משנה לך את המצב רוח. זה יוצר, זה מנגנון שפועל על עצמו. המון המון דברים שאנשים מכניסים את עצמם לדיכאונות וזה, זה לא באמת. לפעמים יש סיבה מאוד מהותית. אנחנו מכירים סתם, בן אדם, משהו מטריד אותו וזה. אתה מתחיל לעשות מעשים עצובים, אתה נהיה עצוב. אתה מתחיל לעשות מעשים שמחים, אתה נהיה שמח. זה הרעיון. זה אומר פה. ואמר שלמה מלך עליו השלום, חזיתי איש מהיר במלאכתו לפני מלאכים התייצב, בא להתייצב לפני חשוכים. איש מהיר במלאכתו. שוב, אתה מהיר במלאכה, אתה פועל, אתה יוצר, זה הולך ומשפיע. וחכמים, זיכרונה לברכה, ייחסו לו השבח הזה על שמיער במלאכת בניין הבית, ולא נתעצל בה לאחר אותה. וכן דרשו על משה עליו השלום על שמיער במלאכת המשכן. בסדר? וכן תמצא כל מעשיהם של צדיקים תמיד במהירות. אני יודע מה העומק שהצדיקים עושים דברים במהירות? שוב, זה שהם עושים דברים במהירות, כלומר, עושים את זה עד הסוף וכו', זה מכה גלים חזרה. זה היום להדהד. זה מהדהד את התחושות, ושוב, זה נכון גם ברמה לאומית וכו', שזה כמובן לא תלוי בנו. דבר אופטימי, אתה תראה שזה באמת, אתה נהיה אופטימי. מעגל איזון חוזר. זה משהו ש... הנה, הרמח"ל כבר לפני כמה מאות שנים עלה על הסיפור הזה. זה היה רעיון. תבדקו, תסתכלו טוב מהיום על תלמידי חכמים פה במכון. תסתכלו איך הם עובדים. תראו איך הם מולכים, תראו איך הם מדברים, תראו זה, הכל כזה. כן, אז זה... הכל בנמרצות וחיוניות ושמחה. קשור אפילו לאיזה מוזיקה בן אדם שומע. זה עוד סיפור בפני עצמו. כמובן לא נגיד פה שמות כדי שלא נסתבך עם... עם המוזיקה שאתה שומע זה מוזיקה כזו. או מוזיקה כזו ששוברת דברים כזה. טוב, אני יכול להגיד את הז'אנר, לא להגיד יצירות ספציפיות. רוק כבד למשל. יודעים מה זה? או מטל, זה מוזיקות שכאילו זה... יש גם מוזיקות כאלה ש... בחייניות כאלה. ויש מוזיקות שהן יוצרות אצלך את המנגנון של ה... יאללה. עכשיו, בסדר, לפעמים יש גם מצב שהאדם נמצא ב... רוצה משהו לנשמה, מוזיקת נשמה, מה שנקרא, מוזיקת בלוז, דברים כאלה. אבל המצב הבסיסי של אדם זה לא לשבת כזה. המצב הבסיסי זה. אתה קם בבוקר עם מצב רוח רע, שים לך באוזניות איזה מוזיקה טובה. אני אומר, מוזיקה טובה זה לא חייב להיות עם מילים של פסוקים. זה גם יכול להיות בלי מילים. בכלל ממליץ, עוד על הדרך, אני אומר לכם טיפ. תתרגלו לשמוע מוזיקה בלי מילים, זה חוסך המון בעיות. כי מילים עכשיו נכנס לך פה כל אחד עם העולם שלו, אני שלא. מוזיקה זה משהו בהרבה יותר פשוט. מנגינות יש היום ביוטיוב בדרך כלל מה שאתה רוצה. אתה יכול לכתוב כל דבר מנגינה בלי מילים וזה. יש מנגינות שאתה פשוט שומע אותם בבוקר, סבוח טוב, טוב לך. וזה נותן לך, זה גם חלק מהאיזון הזה, שאתה עושה דברים שהם מקים גלים חזרה בנפש. יש לי, אבל למדך, אני מפחד להגיד את זה פה, באינטרנט, כי... נתבעו אותי. אבל יש, כן. יש מוזיקות שאתה שומע בשביל לעשות כושר, יש לזה motivation music. יש מוזיקות שאתה עושה בזמן שאתה באמת קצת עצוב. יש מוזיקות שאתה רוצה להערר. יש מוזיקות שאתה נוסע ברכב, אתה יודע, אני כל היום נוסע, בערך 3 שעות ביום אני נמצא ברכב. יש לי פלייליסט של מנגינות לכל...
לכל אירוע. עכשיו אני נוסע, יש שערה בחוץ, מה אתה שומע בתוך האוטו, יש שמש, קיצור. כל אחד מוצא לאט לאט, אבל הרעיון זה כל הזמן עמדה נפשית כזו, שיאללה. טוב, אני ממשיך הלאה. כן, אברהם כתיב, וכן תמצא כל מעשיהם של צדיקים תמיד במהירות. אברהם כתיב בו, וימר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר מערי, שאלו עושה עם סולת, ויתן אל הנער, וימהר רבקה, ותמהר ותער כדה, וכן אמרו במדרש, ותמהר האישה, מלמד שכל מעשיהם של צדיקים במהירות, אשר לא ייתנו הפסק זמן, לא אל התחלת המצווה, ולא אל השלמתה. ותראה שהאדם אשר, הנה כאן אומר את העיקרון של אחרי המעשים נמשכים הלבבות, רק במילים שלו, הוא אומר. ותראה שהאדם אשר תלהט נפשו בעבודת בורו, ודאי שלא יתעצל בעשיית המצוותיו, אלא תהיה צנועתו כצנועת האש המהירה. כי לא ינוח ולא ישקוט, עד אם קלה הדבר להשלימו, ואומנם יתבנן עוד, שכמו שהזריזות היא תולדת ההתלהטות הפנימי, כן, מן הזריזות יוולד ההתלהטות. אם זה הניסוח שלנו. אתה, יש פה, כן, שתי צדים. אתה יוצר את ההתלהטות, וההתלהטות מכה חזרה. כל דבר בחיים זה ככה. גם מערכת יחסים זוגית זה ככה. בין איש ואישה. אתה מתחיל, יש. גם במערכת יחסים לאנשים, ש... טוב, קוראים לזה, זה לא, זה כמובן... מושג אלילי, אבל הרעיון שלו, קרמה, שמעתם פעם למושג הזה? קרמה. אתם לא, ברוך השם. כן, אבל היום הרבה אנשים משתמשים כזה שיש קרמה חיובית. כן, לשם, זה משפטים כמובן, כן, זה משפטים מיסטיים קצת. אלון, כאילו, אתה נותן לה יקום והיקום מחזיר לך חזרה. אז, עוד פעם, זה עבודה זרה, כאשר תופסים את זה כמעגל סגור כזה. כאילו, יש פה איזה חוקי קוסמוס שאתה עושה משהו טוב, אז יש איזה, כן, איזה קסם כזה. אז... אבל אם אנחנו מדברים לא כאיזה יקום סגור, אלא אלוקות, כאילו, יש פה איזה שלמות אינסוף, אז יש, כן. במידה שאדם מודד, מודדים לו. זאת אומרת, אתה נמצא באנרגיה חיובית לצורך העניין של עבודה וזה, אז המציאות היא משתלבת בזה. כל אחד יכול לראות זה על עצמו. כל תחום בחיים. מה האדם משדר? איזה אנרגיה הוא משדר בחיים שלו? יש חבר'ה, אתה נעים. איך שנכנסים לחדר, הם מחבים את כולם. זה כזה, כולם. דיכאוניות כזו של ה... זה. יש חבר'ה, איך שנכנסים לחדר, הפוך. זה קיצור, זה מקסים להיות עם כאלה. סיפרתי לכם לגבי... שהייתי מדף לגבי מורים, דיברנו, זה שבוע שעה, אני כבר לא זוכר, מכילה. גם דוגמה, הייתי, תקופה מסוימת, הייתי מדף, מדף זה מדריך פדגוגי, זה כאילו אחד שבוחן מורים, סוג של. אז שמתי להם לדבר מעניין, יש מורים שהם נכנסו לחדר, לכיתה, ומה שנקרא, למרות שהם פעלו לפי הכללים, כן, נכנסו, עמדו וזה, הפעילו את הלוח וזה, אבל... אתה יודע, הם לא הצליחו ליצור אנרגטיות בשיעור, כן? וכמה שהם ניסו לעשות פירוטכניקה ולהראות סרטים ולהיות חבר, זה היום הגישה, תהיו חברים של התלמידים ותסתחבקו איתם וזה. ומה זאת, היו מורים, שזה מדהים, הם רק נכנסו לחדר, בלי שהם אמרו מילה, היה איזה זרם חשמל כזה שעבר באוויר, שכולם התמגנטו אליהם. קוראים לזה היום קריזמה. כן, קריזמה זה מילה ביוונית, שהפירוש שלה זה מתנת האל. אני מעדיף במקום המילה קריזמה את המילה עוצמה אישיותית. נכנס פה לחדר מישהו, נכנסה לחדר פה מישהי, שיש להם אלוהים. אנשים ממוקדים, שלמים עם עצמם. הם לא דווקא מספרים בדיחות, ולא מחייכים, ולא, בלי הרבה רעש וצלצולים, הפוך, זה בדרך כלל החבר'ה השקטים והסולידים, כי אם אתה במילה הזו סולידיות, סולידיות זה מה שנקרא, מים שקטים חודרים עמוק. אתה רואה אותם, אתה יודע שיש על מי לסמוך. שלווה, מוקרן שם וזה, ואז שומעים להם. חז"ל מנסחים את כל מה שאמרתי במיתוי,
מי שיש בו עירת שמיים, דבריו נשמעים. בכל תחום זה כך. זה לא קשור לדיבור, זה לא תלוי רק ב... זה משהו עמוק יותר. יש כאן אישיות שהיא זריזה. זריז במלאכתו לעשות השם. אדם בא, יודע מה שהוא רוצה, מבין, הוא שלם ממה שהוא עושה, עושה את זה טוב, ממוקד, שקט, וכולם מרוצים. כולם מרוצים. אף אחד לא נגדו. הנה, מתי אנשים מתנגדים? כאשר מגיע מישהו פה שמנסה לדחוק אותנו, או הפוך, מכניס את כולנו כזה אווירת דכדוך, אתה לא מרגיש טוב עם זה. תקשורת הרבה פעמים. אתה פותח את הרדיו, נהיה לך רע. אתה שומע את האנרגיות השליליות, גם שאומרים לכאורה נתונים, אבל זה נתונים שכולם עטופים באיזה עמדה כזו של אין אלוהים, הכל מתפרק, הכל רע, עזוב, תעזוב את החיים, הכל מיואש, יאללה בוא, תקפוץ מהגג, זה מה נשאר. יש הפוך, שומע אנשים טובים, אומרים לך, תקשיב, העולם הזה טוב, יש אלוקים, יש בעיות, אבל נתמודד איתם. בזריזות ובנחישות. בסדר. זה העמדה הנפשית הרוחנית האידיאלית של אדם עובד השם. כל המנהיגים, אגב, הגדולים בהיסטוריה, המנהיגים החיובים, ככה זה היה. היו אנשים שבזמן שכל המערכות קרסו סביבם, הם בדיוק זה מה שהם שידרו. עושים דוגמה, במלחמת העולם השנייה, היה המנהיג של בריטניה, ווינסטון צ'רצ'יל. קראו עליו. בדיוק דמות כזו. עד שכל העולם מסביב קרס, עומד בן אדם שיש לו אלוהים. אלוהים נוצרי, אבל יש לו אלוהים. אנחנו בסדר, אנחנו נעמוד בזה, יהיה קשה, נעבור את הכל. ניכנס, into the storm, ניכנס לסערה, ונצלח אותה. זה העמדה. זה הרעיון של הזריזות. ולכן אומר, התבונן עוד שכמו שהזריזות הוא תולדת ההתלהטות הפנימי, כן מן הזריזות יוולד ההתלהטות. והיינו, כי מי שמרגיש עצמו במעשה המצווה, כמו שהוא ממהר תנועתו החיצונית, כן הנה הוא גורם שתיבר בו תנועתו הפנימית. כמו כן, דבר בו תנועתו הפנימית כמו כן, ואחרי שכחפץ יתגבר בו וילך, הכי מתנהג בכבדות בתנועת עבריו, גם תנועת רוחו תשקע ותכבה, וזה דבר שהניסיון יעידו. יותר מפורש מזה אי אפשר. מי שלא בטוח בזה, תנסו ותראו. מה אתכם? ריצת בוקר, חבל על הזמן. ומי שמסוגל, יש לו את היכולת והזמן, אין, זה עבודת השם הכי טובה שיכולה להיות. אחרי כמובן תפילה, כל... ריצת בוקר, מכניס את הגוף ומתוך כך את הנפש שלך למיקוד. ואומנם כבר ידעת שהנרצה יותר בעבודת הבורא יתברך שמו הוא חפץ הלב ותשוקת הנשמה. והוא מה שדוד המלך מתהלל בחלק הטוב ואומר, כי עיל תערוג על אפיקי מים, כי נפשי תערוג אליך אלוקים. צמא נפשי לאלוקים, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, ואולם האדם אשר אין בו החמדה הזו לוהטת בו כראוי, כן, אנחנו, השאיפה זה להיות כזאת בעמדה של התלהטות אל השם, התלהבות, אותם אדם אשר אין התמדה הזו לוהטת בו כראוי, עצה טובה היא לו שיזדרז ברצונו כדי שימשך מזה שתיוולד בו עמידה בטבע. המחל נותן את העצה שאין עליה חולק. תזדרז, וזה יניע לך את כל החיים. כי התנועה החיצונית מעוררת הפנימית. ובוודאי שיותר מסורה בידו היא החיצונית מהפנימית. תבינים? כי פנימית זה יותר קשה. לשנות רצון, לשנות מוטיבציה זה קשה. משהו חיצוני זה מתחיל, כמו שאמרנו, עם רצון בסיסי, אבל תראו, אתה מצליח, תחייך. תתאמץ. בוא, תדבר, אל תשתוק, אל תהיה לי כזה עכשיו דיכאוני בצד עם עצמך, עם המחשבות הזה. כנס לחבר'ה, דבר. תראה שזה עובד. בסדר? וזה בהרבה יותר קל לעורר מהחוץ אל הפנים מאשר הפנים אל החוץ. תזכרו את זה לא רק ביחס לזריזות, גם ביחס לשאר המידות שאומר פה הרמח"ל. תזכרו.
זריזות חיצונית, מצב חיצוני, בונה מערך פנימי. אחי ישתמש במה שידו יקנה גם מה שאינו בידו בהמשך, כי תיוולד בו השמחה הפנימית והחפץ והחמדה מכוח מה שהוא מתלעת בתנועתו ברצון, והוא מה שהנביא אומר, נרדפה לדעת את השם. הוא כתוב, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. בסדר? זה הרעיון. יש כזה ביטוי שרבי נחמן, צריך שאנחנו מבינים אותו, ששאלו אותו, שמשהו בסגנון, אם אני זוכר טוב את הביטוי, משהו שהתלמידים, הוא אמר לתלמידים שלו, אתם רוצים להיות כאילו תלמידים טובים, אני רוצה שאתם תהיו חיות השואגות ביער, משהו כזה. שוב, אז אומר, אנשים לוקחים את המשפט הזה כאילו לפראות כזו, חלילה, לא זה היה כאן. אמרו לנו שוב, אל תהיו למלמים. בסדר. אנשים שמחים, אמיצים ומלאי חיוניות. זה מה שצריך היום, בכל דבר. אני מסיים את זה. כל מקום שאתה תהיה, בכל מסגרת שתהיה, בלימודים, בצבא, בעבודה, ביישוב, במשפחה, אין דבר שאנשים יותר זקוקים לו היום מאשר זה. יותר מכל הפלסופים והדיונים והביקורות וזה. מי שמשדר אנרגיה של עשייה, של זריזות, של זה, חפץ השם מצליח בידו, כל מקום. אנשים רק מחכים ל... כן, סוף סוף מישהו מכניס פה קצת שמחה לבית. די עם הדיכאונות, די כל היום להסביר הכמרה והפסימיות ולהצביע לשלילה וזה. יש בעיות, נעבור את זה ביחד. אתם טובים, מאמינים בכם, מאמינים בעצמי, מאמין בקדוש ברוך הוא. טוב לב משתה תמיד. זה הרעיון, אומר דוד המלך, אשתך כגפן פוריה בערכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. הם הפוך מכל מה שהם אוהבים לצייר, הכל מתפרק, הכל נופל, הכל טוב, הכל טוב. בסדר, אחרי שהכל טוב, אז גם נתמודד עכשיו עם הבעיות שקיימות. במידת הזריזות. טוב חברים, נעצור כאן.